התחלנו. שלום לכולם. וברכה. היום נדבר בהלכות סוכה, גם נראה שנספיק גם את ההלכות של הבנייה של הסוכה וגם מה שמחר בערב, בלילה, שזה המצווה מדאורייתא של הסוכה, נדבר כמה שנספיק, השם יעזור. אני אמעט בהסבר של הדברים, אלא כמה שיותר הלכות שיש המון חומר. נתחיל לאט לאט. קודם כל, לכתחילה צריך להקפיד בבנייה של הסוכה, יש כמה דברים חשובים. דניאל. קודם כל דפנות, ולאחר מכן סכך. קודם כל דפנות ואחרי זה סכך, לכתחילה. במקום, אם אדם בדיעבד, העובד הכותב שבדיעבד גדול, שאדם כבר עשה את הסכך, ואחרי זה דפנות, בדיעבד הסוכה כשרה. יש כאלה פוסקים שרצו לפסול, העובד הכותב שלו, בדיעבד אם אדם שם סוכה, ואחרי זה דפנות, בדיעבד הסוכה היא כן כשרה, וזה בסדר. אבל לכתחילה צריך להקפיד דפנות, לאחר מכן סכך. הדפנות אמרנו להקפיד שבין דופן לדופן, זה הרבה שלא יודעים, להקפיד בדבר הזה, שבין דופן לדופן יהיו לי לא יותר מ-22 סנטים. להקפיד בזה. 22. לא מעל 22 סנטים. בין דופן, לא בין דופן לדופן, בין ברזל לברזל, מהרצפה, לא מעל 22 סנטים, כי מעל 22 זה כבר לא לבוד. וזה בעיה, אתה מברך בכלל לבטלה פה. צריך להקפיד בזה. הרבה הברזלים, הסוכות של הברזלים, וכל מיני דברים שכבר מובנים, בצורה של 23, 24, זה בעיה, לא תמיד את החובה. אבל איך נותנים להם זה, למכור את הדברים? לא יודעים, שומרים, לא יודעים. אנשים, אברהם, אני אמרתי לך, תעבור את הסוכות, אמרתי לך, רוב הסוכות פסולות. אז מה, אז כולם פסולים? פסולים, מה לעשות? לא יודעים, מה זה שאנשים לא יודעים? ראיתי אתרוג, הם לא יודעים מה הלבוד, הלבוד הוא לא 24 או 22, מה לעשות? אני אתמול ראיתי סוכות בנויות שכבר... אברהם, אחד הראה לי, לא אתמול, ביום שישי, אחד הראה לי אתרוג 350 שקל, נקודה שחורה, אמרת, אתה רואה שחורה? זה פסול, תשלם על זה גם יקר וגם על צייד אחורה. זה הלכה, מה לעשות? אנשים לא יודעים הלכות, מה לעשות? זה, מרגע שיש לי 122 סנטים, זה כבר לא לבוד, זה בעיה. אנשים לא יודעים את זה. אין אחי נעים, בוא, רגע, אתה עכשיו רוצה שנייה אחת. לא, רגע. לא, אתה לא יכול להגיד. אז בגלל זה, אתה צריך ללמוד תורה. זה מה שלנו הלכות שלומדים אותם. אתה לא צריך להיות, לא יודע, כלום, וכזה מנסה את החובה. יש כאלה חושבים, בכלל, יש גם אברכים. לומדים כל היום גמרא, והם רוצים בסוף ידעו הלכה. לא, כל היום הוא לומד גמרא, לומד פלפולים, והוא לא יודע הלכה, מה לעשות? צריך ללמוד הלכה, האדם צריך ללמוד ולהשקיע את עצמו, אם לא תלמד איך תדע. אבל תמיד אומרים לו, הנכדים שלו, מהרב עובדיה, היו מבקשים מהרב עובדיה שיהיה תלמיד חכם. אמר לו, לא יודע תלמיד חכם, אני לא מברך. אתה צריך ללמוד להיות תלמיד חכם, צריך ללמוד. אם תלמד תדע, לא תלמד לא תדע, הברכות לא תעזרו לך, צריך ללמוד, מה לעשות? אדם לא יכול להיות שידע בלי ללמוד, מה לעשות? אנשים לא יודעים, לא לומדים ולא יודעים, לא עליי, זה בזה עליי. אין חינמי, צריך לשבת וללמוד, נכון? אם אנוס רחמנא פטרי, מה לעשות? אדם שמה כתוב בשוגגים ועלו מזדין. אבל אדם צריך ללמוד, לדעת, כתחילה צריך ללמוד ולדעת, מה לעשות? באנו פה כדי ללמוד. עכשיו... אתה צריך ללמוד הלכות, זה עוזר לך בחיים. בטח מאוד. אתה יכול לעשות מצווה, בסוף מצווה. אמרתי לך, לא יודע כלום, נכון, ברור, צריך ללמוד. עכשיו, אז קודם כל צריך לעשות, אמרנו שבין מרווח של הלבוד לא מעל 22 סנטים, להקפיד בזה. עכשיו, אם יש לי מרווח בין הסכך לדופן, זאת אומרת, הרי בעיקר הדין, מה זה גוד הסיק מחיצתא? ברגע שיש לי 80 סנטימטר של לבוד, זאת אומרת, יש לי בין 22-22, יש לי, הדופן עצמה היא מגיעה, בסופו של דבר ל-80 סנטים, שזה 10 טפחים שבעיקר הדין, ברגע שזה מגיע ל10 טפחים, זה כבר נקרא דופן, כי כבר אי אפשר לעבור בה, זה נקרא דופן שראויה למגורים. הצפנות, כידוע, לא אכפת לי שהם יהיו גם מדבר שמקבל טומאה, גם שהם יהיו מדבר שהוא תדיר וקבוע כל הזמן. ברגע שיש לי קיר, כלשהו קיר, ברגע שהקיר כלשהו, אפילו שהוא קבוע כל הזמן, לא אכפת לי, דבר מקבל טומאה לא אכפת לי. יש לי קיר של הבית שלי, לא משנה איזה קיר, הוא דופן, אין לי שום בעיה. זה לא כמו הסכך, הסכך הוא צריך להיות ארעי, הוא צריך להיות דבר שלא מקבל טומאה. אבל דופן, הכל קשר בה. העיקר שתהיה דופן חזקה, שהיא עומדת ברוח מצויה. קיצור זה הגרמושקות האלה, נכון? לפי דעתי כאילו. מה? מה אתה אומר? מה כן? הגרמושקות האלה שנפתחו. מצוין. אם זה לא זז לי ברוח רגילה... מה הכוונה זז? זה לא מתנועע. ברוח רגילה. עכשיו בחוץ הרוח רגילה, נכון? אתה חושב אותו.
מצוין, אחרי שקשרתי אותו, הוא לא זז, ברוח רגילה. לא מסתכלים, תמיד ההסתכלות שלי על רוח מצויה. לא מסתכלים על רוח שאלה מצויה. ברוח שאלה מצויה, רוח חזקה, לא מסתכלים, לא אכפת לי, זה רוח של רוח, לא אכפת לי. מסתכלים על רוח רגילה. ברגע שברוח רגילה אני רואה שזה לא זז לי, זה מצוין. זה בסדר גמור. עכשיו, ברגע שהדופן, לא אכפת לי, אמרנו, אם היא תזוז. מחילה, אם היא עשויה מדבר שהוא מקבל טומאה, או דבר שהוא קבוע ותדיר, אפילו דבר שהוא לא עשו לשם סוכה. לא עשו לשם סוכה, לא אכפת לי, עשו אותו סתם קיר, לא אכפת לי. דופן, הכל, העיקר שזה יהיה ראוי למגורים, אמרנו שהגובה של מלמעלה יהיה 80 סנטימטר. זאת אומרת, מה שאני צריך בין מרווח של עבוד 1 ל-1, 22 סנטים, ובסופו של דבר אני אגיע ל-80 סנטים. גם אם הוא כתב 24 זה לא נכון, הרוב. הוא שם בשלוש שפטים, אבל הוא לא אומר... הגובה זה 22. הגובה, אני אראה לך מפורש, יש מצליח... מי לבן לנו שהוא שבוע? בוא נראה לך. פה יש מצליח. שבוע יש מצליח. או הרב אליעזר או הרב משה אמרו באחד השיעורים של 24. אז טעות, הם אמרו טעות. בדקו את זה וזה לא נכון, אני בוא נראה לך את זה מפורש, בוא, תביא את זה. אני לא סתם אומר... נראה לך את זה בואו... לא רוצה לעכב. שוב 22. בוא נראה לך מפורש. נראה לך שהרים בדקו את זה, בוא 22. אני לא... כל מה שאני אומר, הכל כתוב. החיים אני לא אגיד משהו אחרי בדיקה. אני לא רוצה עכשיו לעכב. אבל מדי ברגע אני אמשיך. אז אמרנו איפה של ילד קטן? מה זה? איפה של ילד? בדקו, נמצא את זה. עכשיו, אז אמרנו, הדפנות, לא אכפת לנו ממה הם, העיקר שיהיו בצורה שיגיעו בסופו של דבר ל-80 סנטים, ובין 1 ל-1 לא מעל 22. עכשיו, הסכך, אנחנו יודעים צריך דבר ראשון, דבר שהוא לא מקבל טומאה, וגם שהוא לא יהיה קבוע. ברגע שסכך הוא קבוע, זה בעיה, הוא לא עשוי לשם מצוות סוכה. נגיד פרגולה, שיש בה הרבה לייסטים, זה דבר, זה רק לייסטים. מעיקר הדין אני יכול לשים שכל הסוכה תהיה עם לייסטים. כל הסוכה כולה, אני יכול לשים אותה בלייסטים. אבל מה הבעיה? ברגע בפרגולה, שיש שם... אם אני שם על זה עכשיו עלים. זהו, ברגע שאני שם מעט עלים מלמעלה, זה כבר בטל אותי מצד סוכה ישנה. צריך למצוא את זה. גם פה זה כתוב, נכון, גם שאני נראה את זה מפורש. תדעו שבבדיקות מפורש כתוב. עכשיו, רגע פה, אני אראה לך את זה פה. טוב, הנה, וגודל האמה והטפחים תלוי בגודל הדרם. ולפי מה שידוע עכשיו שהדרם הוא 3 גרם בלבד, והוא 3.2, נתקטנו כל השיעורים. ולפי זה הטפח הוא גודל 7.6. הטפח הוא 7.6. כפול 3. 7.6. כן. 22.8. 22.8. אז תעשה פחות, תעשה ב-22 שתבוא בצורה רגועה. 22.8. כן, 22.8, כן. מי כתב את זה? הוא 7. הטפח הוא 7.6. זאת אומרת, או שמה כתב לעשות כמניין, נגיד 22, אל תגיע לבידוק הזה, כי הבידוק הזה אתה יכול להגיע לבעייתי. אז יש לנו 22, לא יותר מ-22. עכשיו, כמו שאני אומר לעבוד, עכשיו ככה, ברגע שאני אומר לעבוד בטפחים, בין דופן לדופן, אני אומר לעבוד 22 סנטימטר, בסופו של דבר אני למעלה מגיע ל-80 סנטים. ברגע שאני מגיע ל-80 סנטים, אני אומר גוד דסיק מחיצתא, וכביכול אני מעלה את הדופן, אפילו שבמציאות הדופן לא מגיע לי עד הסכך, אני אומר גוד דסיק, ואפילו שבמציאות זה לא מגיע, גוד דסיק מחיצתא, וזה נקרא כאילו הדפנות מגיעות עד הסכך. עכשיו, ברגע שיש לי, אני צריך להקפיד שהסכך יתחיל מההתחלה של הדפנות. זאת אומרת, איפה שפה נגמרות לי הדפנות, אז פה מתחיל לי הסכך. אומר מרן, אם זה לבוד, אם זה פחות 22 סנטימטר, אין בעיה. זה נקרא לבוד. פחות מ-22 סנטימטר, כן? הסכך מהקצה. הסכך מתחיל, הרבה פעמים שקשה לשים את הסכך בדיוק עד הסוף. אז אם הוא פחות מ-22 סנטימטר, זה בסדר. אבל אם זה יותר מ-22 סנטימטר, אם זה האוויר, זה בעיה. אם זה סכך פסול, זהו בדוגמה, הרבה פעמים אתה רוצה לשים ברזלים בצד, מי שיש לו פרגולה וכדומה,
אז הוא שם בצד ברזלים. זה נקרא סכך פסול. סכך פסול הוא יותר קל מסכך מהאוויר. ברזל זה פסול? סכך פסול. ברזל ממש הוא פסול, זה נקרא סכך פסול. שמים עץ, יש כאן גם עץ. סרגילים. לייסטים הוא כשר. הלייסט הוא כשר, הוא סכך כשר. ברזלים אסור לשים. ברזלים הוא סכך פסול. לא, לא אסור, עוד פעם. סכך פסול, כלשהו פחות מ4 טפחים, לא 3. פחות מ4 טפחים. כן. הוא מדבר על לייסטים, הוא מדבר גם על זה. אם זה ברזל, כלשהו פחות מ4 טפחים, מותר לישון מתחתיו. לאכול ולברך, עדיף להחמיר, כיוון שיש דעת הרעב"ד, עדיף אם זה 4 טפחים. משהו חשוב, כשאני אומר 4 טפחים, אני לא מתכוון שיש לו רק אורך. גם כשאני אומר 3 טפחים. תמיד אני אומר 3 על 3. 4 זה 4 על 4, כן? ברגע שיש לי 4 על 4, פחות מ4, בין 3. אם זה פחות מ3 טפחים, זה לעבוד, הכל בסדר גמור. בין 3 ל4 טפחים, סכך פסול, זאת אומרת, יש לי כמות של ברזלים, שזה 4 על 4. גם האורך וגם הרוחב הוא 4. אם פחות מזה, אם פחות מ4 על 4, הסכך הפסול הזה, אם הוא פחות מ4 על 4, לפי מרן, בסדר גמור. בתנאי שרוב הסוכה היא כשרה, כן? אבל אתה לא יכול להשתמש לזה. זהו, לפי מרן, פחות מ4 מותר לשם מתחת לזה ולאכול. יש פחות מ4 על 4. הוא נבלע בכשר. כן. יש פוסקים שמחמירים, לכן כתוב שראוי להחמיר לגבי ברכה ואכילה, להחמיר. מה, הם מבלים אותו באוויר? מבלים אותו באוויר? אותו מה? הם מבלים אותו באוויר? וגורם שהכל כאילו יהיה אוויר? לא הבנתי. יש מחמירים. נו. הם אומרים שמה אל תאכל ותישן. שגם המוזל הוא אוויר. כן, הם מחמירים. אבל מה נעשה בקפה? הוא רוצה לשאול אותך. לא קפה, בלי קפה, לא צריך. עוד פעם. על כל פנים, מה שצריך לדעת, שסכך פסול הוא יותר קל. מה צריך להקפיד, הרבה פעמים, אני עכשיו אצלי היה, עכשיו אני הייתי בבוקר, כל הבוקר אני עבדתי, אני שחט מלמעלה, קומה רביעית, אני קומה ראשונה, הוא קומה רביעית. סוכה בקומה רביעית? כן, והוא שם לי בסוכה שלי מלמעלה, הוא הוציא עליי את היוטה שלו. אז אני הורדתי לו את כל היוטה, שלא הפסיד את הסוכה. כי ברגע שיש לו את היוטה שלו, מלמעלה עליי, ברגע שיש איזה משהו, אתה תהיה בקומה למטה, בקומה 50, יהיה לך איזה משהו מלמעלה, זה נקרא סכך פסול. אתה מבין? זה נקרא סכך פסול. ברגע שהוא מעל 4 טפחים, אתה מתחיל להיכנס לדופן הקומה, זה פסול על הסוכה. אז לכן הורדתי לו את הכל, כדי שאמרתי לו, אתה מחזיק אותי. אני קניתי את הבית, אתה יודע שאני מפרסת סוכה. הוצאתי לו הכל, אתה לא יכול להחזיק אותי, אני לא יכול להיות פה בסוכה, זה בעיה. אז זה ממש, ברגע, זאת אומרת, נגיד פה, בבניינים פה, בבניינים, בגרן, אתה צריך, ברגע שיש לך, אתה בקומה ראשונה, ויש לך מלמעלה, בקומה 30, איזה מרפסת, זה נקרא סכך פסול. יש לך מעליך סכך פסול. רק המקום שהוא... אותו מקום, כן, אותו מקום זה סכך פסול. עכשיו, אם הוא יותר מעל 4 טפחים, אתה מתחיל להיכנס לבעיה לדופן עקומה. אם אומרים דופן עקומה ואתה צריך שלך רוב הסוכה תהיה כשרה, זה מתחיל, זה דיונים ארוכים עכשיו, כן, לא ניכנס לזה עכשיו. צריך להקפיד, הכי טוב שיהיה לך פחות מ4 טפחים, ואז אתה יכול לישון מתחת לזה, לפי מרן. מבינים? פחות מ4 טפחים זה אומר פחות מ30 סנטימטר פחות, 30 על 30. זה עדיין בסדר. אבל למה זה צריך להפריע לך אם זה למעלה ואתה קומה שנייה? דע לך, ברגע שיש משהו מעל הסוכה, אפילו בקומה 50 זה יהיה, זה נקרא סכך פסול. זה מפריע גם לך? בטח. זה נקרא סכך, כאילו אפילו שכרגע שמתי הסוכה של סכך קשר, זה לא קשור. הם לא יודעים, הם לא דתיים, הם לא... זה ידוע, זה כתוב בהלכה, להזהיר את המון העם שאנשים לא יודעים את זה, כתוב מפורש. עכשיו במרפסת, בבניין, יש כאילו בניינים, דירות מעליו. יש להם מרפסת, לא פה בגרן. כן, בגרן, כן. בקומות האמצעיות, יש לו גג, ממש גג ועושה סוכה. ברור, זה בעיה, אנשים לא יודעים. זה בעיה. ברור, מה, זה פשוט, אנשים לא יודעים, זה בעיה. יש חוק זה משהו של כאילו לא, אבל אתה בערך ברב, אתה יוצא את החובה, מה? לא יודע אם הוא יודע שהוא לא... לא יודע כלום. אנשים לא יודעים כלום. לא יודעים ככה. הדור הזה, כל אחד... הם לא דתיים גם. איך להם, לא יודע, אנשים לא יודעים, מה זה שאנשים לא יודעים? מה זה? אנשים לא יודעים, לא יודעים. למה זה לעלות לבן אדם ולהגיד לו? צריך להגיד לו, אם אתה יכול להגיד לו, תגיד לו, אתה מציל אותו מעבירה. ואם הוא... אתה רואה שהוא לא עושה. מתי היו שוגגים ועלו בזה דין? אם אתה רואה שהוא לא מקשיב לך, לא מקשיב לך. אבל יש אנשים, פרדי. יש אנשים שהוא אדרבה, הוא יקשיב לך, הוא רוצה לשמוע, הם לא יודעים. בחוסר ידיעה, מה לעשות? עכשיו,
לא יודע אם כאילו, רוצים שנגיד את הדברים הפוסלים בסכך. מחר כאילו מה ההלכה של מה הסוכות? יש לנו קודם כל, טוב, עוד נגיד גם משהו קצר, ואחרי זה נתחיל עם הסוכה עצמה. נסיים עם זה משהו חשוב. דין של נויי סוכה. הרבה שמים לך, הרבה כל מיני קישוטים וצבעונים וילדים מביאים לך כל מיני... אם זה 30 סנטים, אתה כבר בעיה. רגע, אם זה בתוך כל קישוט שהוא בתוך 4 טפחים מהסכך, הווה אומר 30 סנטים מהסכך. זאת אומרת, אני כרגע תולה קישוט בסכך, שרשרת וכדומה. אם הקישוט הוא לא יורד לי 4 טפחים מהסכך, הוא בטל הסכך, ככה הדין שחז"ל קבעו לנו. עוד פעם, קישוט שנופל לי. אם הוא בתוך 4 טפחים... כן, נכון. אם אתה אותו והוא יורד לך 40 סנטים מתחת זה בעיה. מתחת? צריך להיות צמוד צריך שיהיה בתוך 4 טפחים לסכך. אני רואה את זה שזה לא צמוד, אם אתה שם קישור, אסור לך לשבת מתחת. תלוי. אם זה, רגע, תלוי באורך שלו. אם הוא פחות מ4 טפחים, זה אומר 30 סנטים. אם הוא בתוך 30 סנטים, רוב הקישוטים הם בתוך 30 סנטים. הנורא היא שיורדת, יש דבר כזה בסוכה, זה בעייתי? 30 סנטים. זה בעייתי ככה בסוכה? עכשיו, רגע, בוא, רגע, לאט, יש פה כמה דברים חשובים, זה לאט, יש פה כמה פרטים. ההלכה, בוא נתחיל רגע בהלכה יבשה. כל מה שנמצא לי בתוך 4 טפחים מהסכך, קישוט, לא משנה מה האורך והרוחב שלו, בטל הסכך. ואומר, אני מודד מהסכך, מההתחלה של 30 סנטימטר, כל הקישוטים שיש שם, בטלים לסכך, לא אכפת לי מה האורך והרוחב שלהם. בתוך, ככה חז"ל קראו לנו, שנויי סוכה הם בטלים לסכך. הם חלק מהסכך, זה מצווה. זה הסוכה שלי, זה הסכך למעלה. אם אני שם מתחת לסוס הזה, טפח אחד מהסוכה. עד 4 טפחים בטל לסכך, הכל בסדר גמור. אתה יכול לשאול ולאכול תחת את זה. 4 טפחים זה בסדר. מצוין. זאת אומרת 32 סנטימטר. 30 סנטימטר, 30. ומתחת לזה... רגע, ברגע שהקישוט נופל מתחת ל-30 סנטים. פה מתחיל הדיון. תלוי, קודם כל, מה שכתוב בזמנם, ככה כותב, בשם בורם מביא את זה, בזמנם המנורות לא כמו של היום, שיש לך מנורות לד שאין בסכנה, היום בזמנם זה היה מסוכן מאוד, וזה מסוכן, שמן, וזה מסוכן. אומר המשנה ברורה, ברגע שהמנורה נופלת מהסכך, היא נופלת מעל 4 טפחים, זאת אומרת, יש פה קישוט שנופל מתחת, עכשיו, בנורה כתוב בהלכה, זה נקרא נוי סוכה, הרי כתוב בגמרא שהיו שמים, בבית השואבה היו שמים מדליקים אור, האור זה נוי סוכה, זה יפה, אז זה נקרא נוי סוכה, זה נופל מתחת 4 טפחים. אז פה כתוב דבר כזה, כיוון שבעיקר הדין, סכך פסול, מתי הוא פוסל את הסוכה? דווקא אם יש בו 3 על 3. אז אם אין לי במנורה עצמה 3 על 3, אז זה בסדר. רוב המנורות היום שהן נופלות, שהן מהגס, שהן נופלות, אין בהן 3 על 3. אתה מבין מה אני אומר? המנורה שנופלת, יש בה שיעור 3 על 3? אין בה 3 על 3. אז מעיקר הדין אפשר לשום תחת לזה. כיוון שאין בה שיעור של סכך פסול. הרי מה אתה אומר שיש פה סכך פסול, אבל אין פה שיעור של סכך פסול. יש כאלה שגם בזה מחמירים, אבל מי שרוצה להקל יכול להקל בזה. כיוון שצריך, המעריל כותב שכן, במקום מסוים לשמוע ממנו שכן להחמיר, אבל פוסקים לנו שמי שרוצה להקל יכול להקל בזה. העובד גם כתב, נראה ממנו של להחמיר, אבל מי שרוצה להקל יכול לסמוך להקל בזה. כיוון שאין פה שיעור פסול של סכך, אני צריך 3 על 3. אז אם אין בזה שיעור של 3 על 3, ואני רוצה לישון מתחת לזה, זה בסדר. עכשיו, אבל אם, אותו דבר בקישוט. הקישוטים, רובם של הקישוטים היום, אין בהם שיעור של 3 על 3. זה שרשרות וכדומה. אם זה שיעור גדול, אז פה באמת יהיה בעיה. ברגע שזה נופל מתחת ל4 טפחים, אז פה באמת יהיה דיון. אבל ברגע שהשיעור של הקישוט, אפילו שהוא נופל מ4 טפחים, אבל השיעור שלו הוא פחות מ3 על 3, מעריל כותב שכן להחמיר בזה. אבל הפוסקים מביאים, ככה כותב גם הרב משה לוי, שברגע שהקישוט הוא מתחיל מ4 טפחים, ואין בקישוט הזה 3 על 3, מי שרוצה להקל יכול לשבת מתחת לזה. אתם מבינים מה אני אומר? ברגע שהקישוט... ברגע שהקישוט הוא נופל, הוא מתחיל מתוך הסכך עצמו. הוא לא מתחיל מהדפנות, הוא מתחיל מתוך הסכך עצמו. והוא גם בין בו שיעור, מי שרוצה להקל של הרבה שרשרות, יכול לשבת מתחת לזה. כי אין שיעור של 3 על 3, של סכך פסול. ומי שרוצה, אפשר לשנות מתחת לזה. עכשיו, אני רוצה לדבר לגבי, נתחיל את ההלכה של מחר. קודם כל, כתוב בהלכה להקפיד, יש שם מאושפזין.
יש לנו, לפני שנכנסים לסוכה, אולו שפטין לעין קדישין, והזוהר כותב שהאדם שלא מביא לעני, צריך להביא כל יום ביום בפני עצמו, לעני משהו שיוכל. כתוב זה דבר חרור, שהאדם הוא שאוכל לעצמו ולא אכפת לו מעני. אני הבאתי לאברך אחד טוב, והבאתי לו סכום כל יום, כתוב מהרוב שבא כתב, לפחות 26 שקלים לכל יום. לכל יום, זה נקרא סעודה, לפחות מינימלית, ויש לו, לכל הימים כולם, 26 שקלים, שאדם יביא צדקה. יש לו משפחה גדולה. בסדר, לא, כתוב סעודה אחת. לא, בסדר, כל אחד יביא סעודה. כן, זה המינימלי. אם אדם יכול להביא יותר, יביא גם 400 שקל, אין בעיה, בסדר. אמרתי, דבר מינימלי. הדבר המינימלי... נחלם מצוין, לא, כן, אמרתי, זה המינימלי, אני לא יכול להגיד משהו שלא חובה. הדבר המינימלי זה סעודה. אתה יראה שבע לשנייה, החיים יהיו... לא, אז כל אחד, ברגע שכל אחד יביא, אז יהיה לכולם. מסכנים האחרים. אדרבה, זה המינימלי. אם אדם מרבה זה משובח, ברור. זה המינימלי. עכשיו, אחרי שאנחנו קוראים בסוכה את אולו אושפזין עילין קדישין, יש לנו את הקידוש. הקידוש הזה הוא מורכב. הוא גם, יש לך בורא פרי הגפן בהתחלה. אחרי זה, מקדש ישראל והזמנים. אחרי זה, ברכת לשב בסוכה. הלשון שצריכה להיות לשב בסוכה. כן? לא ליישב ולא לשב, אלא לשב. לשב. זה ככה, זה הדגדוך הכי נכון. לשב בסוכה, ואחרי זה ברכת שהחיינו. כן? יש לנו פה 4 ברכות. עכשיו, מה שצריך לדעת, דבר מאוד חשוב, 2 דברים. קודם כל שהאנשים, הבנות, כשמדליקות את הנר, לא יברכו שהחיינו בזמן ההדלקת הנרות, אלא יברכו שהחיינו בקידוש ביחד עם הבנים. הבעל הבית, הוא יוצא את החובה. עכשיו, מה הבעיה היא מתחילה? הבעיה מתחילה בברכת שהחיינו. בברכת לשב בסוכה. הרי נשים פטורות ממצוות סוכה. כיוון שמצוות הזה שהזמן גרמה, אז אסור להם לברך ברכת לשב בסוכה. אם אישה מברכת לשב בסוכה, היא עושה ברכה לבטלה. כי פטרה אותה, כמו שאישה מברכת על אחת תפילין. מצוות תפילין. אסור לה. אשכנזיות, כן, הספרדים לפי מרן אסור לברך. עכשיו, ברגע שהיא, עכשיו, היא בדרך כלל רוב האנשים, הם כן שותות ביין מהקידוש. אז אתה צריך להקפיד, היא אומרת בורא פרי הגפן, היא יוצאת ידי חובה בברכה שלך. היא עונה אמן, נכון? בברכה שלך. מקדש ישראל והזמנים, היא עונה אמן, היא יוצאת חובה בברכה שלך, והיא צריכה לאחר מכן לשתות מהיין. אם היא תענה אמן על ברכת לשב בסוכה, היא עושה פה הפסק. עכשיו אני שומע, עכשיו בירכתי בורא פרי הגפן, ואני רוצה לשתות מהיין, ואני שומע מישהו אחר שמברך, שם דוגמה על מצוות נטילת ידיים. נטילת ידיים. אני אסור לי לענות אמן, יש פה הפסק. ברגע שאני עכשיו בירכתי ברכה ולא קיימתי אותה, כל עוד שלא קיימתי, אסור לי לענות אמן. אם האישה, אתה מברך בכל לשב בסוכה, זו בעיה מאוד קשה, בעיה מאוד מצויה, הן עונות אמן על ברכת לשב בסוכה, והן עושות הפסק, כי הן שותות לאחר מכן מהיין, וברגע שהיא תענה אמן על ברכת לשב בסוכה, כל אותם הבנות, הן עושות הפסק. בדיעבד כתוב שזה כן בסדר, תשתוק ואל תגיד להם, כאילו, שישתו מהיין. אבל לכתחילה צריך להקפיד שהאנשים על ברכת לשב בסוכה, שמברכים בתוך הקידוש, לא יענו אמן. זאת אומרת, ברכת לשב בסוכה, שזה לא בתוך הקידוש, אלא בשאר ימות השנה, סתם דוגמה שברכת מוציא לכם מן הארץ, תענה אמן, כמו כל ברכה שאתה מברך. אבל אסור לה לכוון לאישה לצאת את החובה בברכה שלך, וגם אסור לה לענות אמן בברכת לשב בסוכה. כי אם היא עונה, מי מתברך? עושה ברכה לבטלה. אסור לה, כי היא לא חייבת את המצווה. אסור לה, וגם אסור לה ברגע שבקידוש, אני עושה את הקידוש, אסור לה לענות אמן על ברכת לשב בסוכה. כי ברגע שהיא עונה אמן, היא עושה פה הפסק בין הברכה של ישראל והזמנים לשתייה. אסור לה לענות אמן. צריך להגיד להם, אני כל פעם שאני עושה קידוש, אני מזכיר להם, מזכיר לבנות, אסור לכם, כי אם לא תגיד להם, בטוח שהם מזכירים, הם לא ידעו, לא יודעת, 200% שהם לא ידעו. אז כל פעם הקידוש,
תזכרו, גם זה עולה, עושים כזה, אתה בצבע קידוש, וכולם עונים, אז תמיד אתה מברך, אתה יודע, מתעורר שכולם שומע ברכה. את הסרטון הזה היום, הרבה לא יודעים. ברור, אנשים לא יודעים. שבברכת השם בסוכה, נשים לא עונות אמן. רק גברים עונים אמן. לאחר מכן, עכשיו, מתי אני מברך ברכת השם בסוכה? יש לנו שתי אופנים שאדם יכול לברך השם בסוכה. דבר ראשון, אם אני אוכל קבצה פת, זה אופן אחד. דבר שני, אם אני אוכל מזונות, שיעור של 215 סמ"ק. זאת אומרת, שיעור של הרבה מזונות. יש לנו במזונות משהו יפה. מצד אחד, מעל קבצה מזונות, אני חייב לאכול בסוכה. לא משנה מה, בורקס, ביסלי. אני אוכל, מעל קבצה מזונות, אני חייב סוכה. אדם שאין לו סוכה, מברך פעם אחת. כן, מה זאת אומרת פעם אחת? כאילו, באכילה. השם בסוכה. בירכתי היום, זהו. ומחר? לא. לא, באותו יום. אז ככה, זהו. כן. רגע. אם לדוגמה, אני נמצא דוגמה, לא... נכנסת בבוקר ועשתה סעודה. כן. הלכת להישב. יצאת, חזרת בצהריים ועשית סעודה. גם אני כן אברך, כן. אם יצאתי מהבית וכדומה... יצאת באותו סעודה, אתה לא יודע פעם להישב. לא, אבל אם עכשיו אכלתי ארוחת בוקר, אחרי הלכתי בכותל, חזרתי בצהריים, דוגמה, סתם דוגמה, אני אברך שוב מההתחלה. תברך עוד פעם. כן, כל סעודה אני אברך. אבל כשיצאתי, לא שנשארתי. כן. עכשיו, זהו, דעת מרן שולחן ערוך, זו אחת מאוד חשובה שאדם ידע, מי שאין לו סוכה, מכל סיבה שתהיה. מכל סיבה שתהיה. אז יאכל, קודם כל, הלילה הראשון, אני מקווה שנספיק לדבר על הלילה הראשון, שזה הכי חשוב שמחר נדבר עליו. זה מחר. כן, מחר. הלילה הראשון, כזית חובה לאכול כזית פת בסוכה בלילה הראשון. לחם. והחיוב של הכזית פת מדאורייתא. קוסקוס. לא קוסקוס, רגע, עוד מעט מקוסקוס שלך, זה רגע קוסקוס. אנחנו חייבים לאכול מחר בלילה כזית ראשון מדאורייתא. אנחנו הגברים, מעל גיל בר מצווה, אוכלים את הכזית הראשון בלי כלום, בלי סלטים. שום דבר, לאכול כזית בלי כלום. ודרך אגב גם כתוב בהלכה שמחר משעה 3 בערך אסור לאכול סעודה, על מנת שנוכל לאכול את הלחם לתיאבון. אז ממחר בשעה 3 לא אוכלים סעודה. כן. כמעט. ממחר בשלוש מה? ממחר בשעה 3 לא לאכול סעודה. אפשר לנשנש כל מיני דברים, אבל לא לאכול סעודה, כי אתה צריך להגיע ללילה של סוכות, ליל סוכות בתיאבון. כן. אז לא לעשות סעודה. עכשיו, אנחנו עושים, ברגע שאני מתחיל את המוציא, אני צריך, הכי טוב שאני אגיד בפה שלו. אם אדם זוכר בראש שלו זה מצוין, אבל אנשים לא זוכרים. וצריך להגיד לאנשים, לציבור בבית, לאנשים בבית שיזכרו להגיד להם, לגברים, כן? כן. אתם אוכלים כזית ראשון בסוכה עכשיו מדאורייתא. ומה זה מדאורייתא? התורה מצווה אותנו, מה זה מדאורייתא? אתה אומר, למה אני אוכל את הכזית? כי השם מצווה. למה השם מצווה שתי דברים? זכר לענני כבוד שהשם הקים אותנו במצרים, שיצאנו במצרים, וזכר ליציאת מצרים. זאת אומרת, כתוב שאם אדם לא מכוון את הסיבה, הוא עושה בתוך חובה בדיעבד. אז כתחילה אדם צריך לכוון את הסיבה. זאת אומרת, השם ציווה אותי לאכול כזית לילה הראשון בסוכה, כן? זכר לענני כבוד שהשם הקיף אותנו, שאדם מפני השרב, מפני חיצים וכדומה, זכר לענני כבוד שעם ישראל היה יכול ללכת בדרך ולא היה להם שרב, לא היה להם חום, לא היה להם קור, לא היה להם שום חיצים, אף אחד לא נגע בהם לרעה. כן, סגני, כן. לא היה כלום. זכר לענני כבוד וזכר ליציאת מצרים. דרך אגב, תשאלו, בחרתי שתשאלו, למה עושים את סוכות בט"ו בתשרי? למה לא עושים את זה בט"ו בכסלו? הרי מה אתה בזכר לענני כבוד, נכון? אתה עושה זכר לענני כבוד בפסח, למה אתה עושה עכשיו בט"ו בתשרי? מה יש בט"ו בתשרי? התשובה הראשיבה אומר, הוא אומר שלפי חשבון שהוא עשה, שהיום הראשון שעם ישראל התחיל לענני כבוד זה בט"ו בתשרי. כן, זה היום הראשון. עד אז לא היה להם לכבוד. היום הראשון, שמיציאת מצרים התחיל לכבוד, זה בט"ו בתשרי. חצי שנה? חצי שנה לא להם. בהתחלה הלכו, כן, מיציאת מצרים, עד אז לא היה להם לכבוד. התחילו לכבוד בט"ו בתשרי. כי אז הרי היה מתן תורה בכיפור, יום הכיפורים הרי 40 עוד 40 יום וכו'. מט"ו בתשרי התחילו לכבוד. אז אנחנו...
מה אתה אומר? בגלל זה עושים ככה סוכות. כן, זה התאריך. כן. למה עושים את זה? למה מציירים את זה בתאריך הזה? כן, בתאריך הזה, כן, הוא אמר. עכשיו, אנחנו צריכים לכוון באכילה בלילה הראשון, אנחנו צריכים לכוון מדאורייתא זכר לענני כבוד, זכר ליציאת מצרים. אם אדם לא כיוון ענני כבוד ויציאת מצרים, הוא צריך לחובה בדיעבד. לכתחילה צריך לעשות את זה כמו שצריך לכתחילה, מדאורייתא. ובלי לאכול בלי כלום. אנשים בילדים הקטנים יכולים גם ללפת. בדיעבד גם אדם שליפט את הלחם עם סלטים, כל שהוא אכל בתוך הסוכה כזית יצא ידי חובה. אבל לכתחילה לא ללפת. כזית זה לא הרבה, זה שליש. בן אדם אכל, לא אכל בסוכה, אכל בבית. כן. לא אכל. ביטל מצוות עשה. לא יכול לאכול לחם בבית. אסור לו לאכול, אבל הוא ביטל. הוא רוצה לאכול, בן אדם רעב, לא אכל בסוכה. אחר כך הוא בא לסוכה. יש לך סוכה? סוכה, כן. יש לך? כן. אז תלך לסוכה תאכל. לא, למשל. אבל זה כן, אתה יודע, זה שניים. אתה רוצה להרוויח עוד מצווה? כן, אני יודע, אבל יש כאלה, אתה יודע. אז תראה את עיניהם. כן, מה לעשות? אין כמו בסוכה, תמיד לאכול בסוכה, לצאת בסוכה. עכשיו, רגע. בוא נראה הדברים שמחייבים בסוכה. קבצה פת חייב סוכה. קבצה מזונות, מקבצה מזונות חייב סוכה. ההבדל הוא שבקבצה פת אני מברך לשב בסוכה, בקבצה מזונות אני לא מברך לשב בסוכה עד 215 גרם, עד 200, זאת אומרת, בוא נגיד ככה, צלחת קוסקוס, היום כיום, צלחת קוסקוס רגילה, זה כבר נקרא, יש לך שם שיעור של 200 גרם, יש לך 215, זאת אומרת, אם עכשיו, בוא נגיד ארוחת צהריים נורמלית, שאדם אוכל רגילה, צלחת רגילה מלאה, בטריות, מלאה בפסטה וכדומה, יש לך שם שיעור, צלחת רגילה טובה, יש לך שם שיעור של מעל 200. מה זה כן? אם אתה אוכל צלחת קוסקוס וכדומה, גדולה, כאילו טובה, לא עכשיו... מברך, כן, מברך. גם אם אני לא אוכל פת? גם לא אוכל פת, כן. תמיד מברך. כן. לא, עוד פעם, לא. אם אני אוכל עוגה 100 גרם, לא יברך. לא, אפילו רגע, אורז לא. כל שאר הדברים, חוץ... רגע, כן. רגע, אדם שאין לו סוכה, יפה מאוד, אדם שאין לו סוכה, יכול לאכול כל היום כולו אורז, יאכל כמה שהוא רוצה, יאכל פירות, ישתה יין, לחם, בחילה, לחם, בשר, טעיתי. יאכל בשר כמה שהוא רוצה, עופות כמה שהוא רוצה, דגים כמה שהוא רוצה. הדבר היחיד שמחייב אותי בסוכה זה מזונות מחמשת מיני דגן. אורז הוא לא חמשת מיני דגן, מברכים עליו בסוף בורא נפשות. אז אורז ובשר, פירות, ירקות ויין, דוגמה בוא נגיד הבדלה. כשאדם עושה הבדלה, יש לו סוכה שהיא למטה, דוגמה קשה לו להגיע לסוכה. הבדלה לא צריך לעשות בסוכה. לא חייב לרדת לסוכה. כן, לא חייב. זה דעת מרן מפורש, כותב את זה מרן בסימן תרלה, הוא כותב שיין לא חייב סוכה, אין שום בעיה ביין. האדם שבטיול וכדומה, יכול לאכול אורז, בשר, יין, שתייה כמה שהוא רוצה, לא חייב סוכה. מה שחייב סוכה זה רק מזונות מתחמשת מיני דגן ופת מקבצה. ההבדל בין מזונות לפת, הברכת לשב בסוכה. עכשיו, בכל זמן שאני אוכל פת קבצה, או שאני אוכל מזונות של מעל 215 גרם, שיעור כזה, שאני חייב לברך ברכת לשב בסוכה, אני חייב לברך את הברכה ביחד עם המוציא לחם מן הארץ. יש כאלה שנהגו לברך לשב בסוכה לפני המוציא לחם מן הארץ. קודם כל מתחילים, מברכים לשב בסוכה, ואחרי זה מברכים המוציא לחם מן הארץ, ויש כאלה שעושים קודם כל המוציא לחם מן הארץ, ואחרי זה לשב בסוכה. מה אם אני אוכל כזית? לא טוב? כזית לא מברך. כזית לא מברך לשב בסוכה. לא חייב. סוכה, כן. פחות מקבצה פת. כזית רק בלילה הראשון. זה כאילו לחמניה אחד? כן. לחמניה זה מעל קבצה. פרוסת לחם אחת זה כזית. שתי פרוסות זה קבצה. שתי פרוסות זה קבצה. אז בלילה הראשון אני צריך להקפיד בלילה הראשון של מחר כזית פת זה מדאורייתא ואני מכוון. מצווה מדאורייתא ומכוון צריך להקפיד בזה. אנשים יוצאים לחובה אחרי זה לא יוצאים לחובה. לכוון זה מדאורייתא, זכר לענני כבוד וזכר ליציאת מצרים. זכור את זה, תסגיר בית. לא, אני צריך להבין, שתי פרוסות. רגע, בוא נרשום. לא הבנתי, מה שאתם... שתי פרוסות, כן. כן. אני צריך את זה, כאילו משמעותי. פרוסה אחד זה כזית. פרוסות בביצה. זה ביצה. אבל להקפיד שאני מכוון בראש, דאורייתא, זכר לענני כבוד, זכר ליציאת מצרים. ולאכול את הכזית הראשון בלי סלטים. כזית, בלי חול, בלי כלום. כזית הראשון שאוכלים, לאכול בלי סלטים. בסדר?
מה זה בסדר? אנחנו בלי סלטים. הרב, אנחנו מרוקאים, אנחנו אוכלים סלט. לא, אחרי זה תאכל סלטים, בסדר. אנחנו מרוקאים. מה זה בלי סלטים? אין בעיה. הרב, בלי מטבוחה לא הולך. בלי מטבוחה לא ככה הולך. יכול את הלחם בלי כלום. כן, בלי כלום. כזה אתה ראשון בלי כלום. כמו שאתה אוכל מצה כמו מצה. כן, כן, כן. לא לאכול. בדיעבד, אם אתה חיים עם זה, בסדר. אתה אוכל לחם יבש. לא יבש. למה יבש? מה? למה לחם יבש? למה יבש? למה יבש? רגע, מחילה, אני טעיתי מה שאמרתי, במזונות מברכים לא 200, מעל 162 סמ"ק, כבר מברכים לשם הסוכה במזונות. כיוון שיש פה ספק ספיקה להחמיר. מ-162, זאת אומרת... פחות מצלחת קוסקוס, פחות. צלחת רגילה של קוסקוס, יש שם על השיעור הזה. אבל אדם לא אוכל. צלחת רגילה של קוסקוס, של אטריות וכדומה, צלחת מלאה, רגילה שאתה אוכל זה, יכול לברך עליה לשם הסוכה. לא, אם אתה אוכל אורז. 160. אורז לא מברך. אורז, כיוון שהוא לא מחמש, לפי מרן, הדבר היחיד שמחייב אותי לשם בסוכה, זה 5 פניני דגן. זה מחלוקת שם. בסדר, דעת מרן 5 פניני דגן. דעת מרן שולחן לא, ערוך. זה לא... מה? ל-5 פניני דגן. מה, לפי מרן... זה מחלוקת, בסדר, אנחנו בראשונים, הסמ"ק, הרבה בפרס חוקים. מרן מפורש, בסימן תרל"ט כותב, שרק תבשיל ו5 פניני דגן חייב סוכה. אורז, בשר, פירות, ירקות, יין, לא חייב סוכה. אני יכול לאכול כמה שאני רוצה, אדם שאין לו סוכה בבית. פסטה, אתה יכול לאכול. פסטה לא, זה 5 פניני דגן. פסטה לא, זה 5 פניני דגן, חיטה. חיטה זה. אדם שאין לו סוכה, יאכל כל... לא? נכון, אז חייב. מעל קבץ, אתה חייב סוכה. אבל פסטה, אני יכול לאכול, לא? לא, פסטה זה זה חיטה, חיטה. זה חיטה. לא, כאילו מקרונים. זה חיטה. זה חיטה, מה זה? מה לא טוב? ממה זה? תאכל בסוכה, אין בעיה. היה חזר לא בסוכה, אתה חייב. תאכל בסוכה. תאכל בסוכה. סוכה, אני מדבר בסוכה. כן, כן, חייב בסוכה, כן. כן, כן. מה זה לא חייב בסוכה? אני מדבר בסוכה. בסוכה לא הייתה, לא עכשיו משהו חשוב. אפילו שאמרנו שיין, בשר, פירות, דגים, עוף, כל הדברים האלו לא חייבים סוכה, רק פת מקבצה ומזונות מקבצה, אמרנו לא אורז, מזונות חוץ מאורז כי זה לא 5 פניני דגן. מכל מקום, אם אני נמצא בתוך הסעודה, אם כרגע עשיתי ברכת המוציא ואני כרגע אוכל פת מעל קבצה, אפילו שיש לי כך כתב הרב עובדיה, אפילו נשאר לי אוכל בפה ואני רוצה לעבור רגע בחוץ לסדר איזה משהו מסוים, אסור לי לבלוע את האוכל. זו הלכה מאוד חשובה. אסור לבלוע, ככה כתב הרב עובדיה. בתוך הסוכה תסיים את הכל. אתה בתוך הסוכה, אתה צריך לאכול בתוך הסוכה רק. זה הלכה חשובה. לא, ברגע, אתה יכול לצאת, אבל אל תאכל. אתה צריך לסדר איזה משהו מסוים בחוץ, תצא, אבל אל תאכל. אסור שיהיה לך משהו בפה, אם אני כרגע בירכתי לשם הסוכה והמוציא, אני צריך לאכול רק בתוך הסוכה. אמרנו, ברכת לשם הסוכה, הכל, אפילו מים שזה בתוך הפה, אסור שום דבר. כי ברגע שאני התחלתי לאכול פה, אני חייב הכל פה. אחרי אני לפעמים היה שאני מזדרז לעשות ברכת המזון, ואז אני אשחרר אותי, כאילו, אני עכשיו, יש לי פרשת סוכה, לפעמים אתה רוצה לשתוש איזה שתייה, איזה משהו, תגמור, קודם כל תגמור, ואחרי זה תעשה מה שאתה רוצה. עכשיו, יש פה כמה דברים. כל פעם שיש לי ברכת לשם בסוכה, אני מברך. כל פעם שיש לי ברכת לשם בסוכה, אם יש לי קידוש, אז אני עושה את הברכה של לשם בסוכה בקידוש עצמו. וצריך להגיד אנשים שעושים את לשם בסוכה, שאנשים לא יענו אמן. זאת אומרת, כל פעם שיש, זאת אומרת, בוא נגיד בבוקר, יש לי בורא פרי הגפן ולשם בסוכה. אז תמיד לשם בסוכה, לכתחילה, כתוב לברך אותו בעמידה. אז אני מברך בורא פרי הגפן בישיבה, בבוקר, ולשם בסוכה אני עומד, לשם בסוכה, ומזהיר את האנשים, את הבנות, אל תענו אמן על ברכת לשם בסוכה, אני עושה לשם בסוכה ואז אני יושב. הבנתם? זאת אומרת, בבוקר, הרי ברכת... לא חייב סוכה בכלל. כן, לא חייבות. אז אסור להם מאוד אמן, על לשם בסוכה, אסור להם מאוד אמן. אם הם נמצאים בתוך הקידוש שלך, אז יש פה הפסק, אסור להם מאוד אמן. בדיעבד שאתה אמן, בסדר. רציתי עוד משהו, זהו, על שינה לא מברכים לשם בסוכה, אפילו ששינה יותר חמורה מאכילה. שינת ארעי חייב סוכה, כי אין כוונה לשינה, אבל אכילת ארעי לא חייב בסוכה. מכל מקום על שינה לא מברכים לשם בסוכה. על שינה לא מברכים, כן? רק על אכילה של קבצה, פת, או מזונות וכדומה. לא מברכים.
השאלה... לפני השם. מה זה? כמו רגיל. אבל להקפיד. יש כאלה שאין להם כאן אדם שהוא מצטער. כתוב אדם שהוא מצטער בשינה בגלל שיש לו, שהוא נחלש, הוא חולה, הוא מצטנן וכדומה. אדם שהוא מצטנן, אז הוא פטור מהסוכה, אדם שהוא חולה. ככה שאלו אותי פה, הוא מפחד מהערבים. מפחד שעשו את זה, פטור, מצטער, פטור מהסוכה. קר לו, לא נעים. כן, משהו אחר. אם אדם באמת יש לו חולי, הוא מתקרר מאוד מהר וכדומה, אז יש לו עקל. אם לא, אסור, הוא צריך להקפיד על ה... יש הסכם שלום, הוא לא צריך... כן, כן, שלום. האמין. כן, בדיוק, בדיוק. חזק. בוא נראה. ביני ובינך. כן, זה משהו אחר. שים לעזור, כן. זה משמע משם. ככה אומרים. רגע. צריך להקפיד, אמרנו את האושפזין, כשמזמינים אותם את האושפזין, להקפיד, להגיד, כביכול, אתה אומר, יש לך כל פעם בסוכות, להקפיד, הבאתי מנה כל יום ביום, אושפזין לעניין קדישין, ולהגיד, הבאתי מנה מסוימת לעניים. אדם יביא איזה סכום מסוים, ככה ראש שם כותב, 26 שקל, לפחות לעני, לפחות סעודה אחת, שזה לכל ימי אחד. נגיד, נעבור, ולא נשכוח, יעלה ויעבור בברכת המזון. יש מחלוקת מאוד גדולה, אם אדם שכח יעלה ויעבור אם הוא חוזר או לא חוזר בימים האלה. יש מחלוקת, אם יש חובה ביום טוב, עכשיו בלילה כולם מסכימים שאם אדם שכח יחזור. אבל בבוקר יש מחלוקת, אדם לא ישכח להגיד יעלה ויעבור של סוכות בברכת המזון. לגבי 4 המינים. קודם כל 4 המינים, ביום הראשון, אדם יכול להרוויח הרבה מצוות, הרבה פעמים בדרך, אנשים שהם פחות רחוקים, וזו מצווה חשובה, חביבה מאוד 4 המינים, לא כולם אצלו 4 המינים. אתה יכול בדרך להביא לאנשים 4 המינים, והוא עושה לך 4, עושה לך את החובה. כן. עכשיו מה צריך להקפיד שביום הראשון כתוב בתורה ולקחתם לכם, את מצווה מהתורה שיהיה שלכם. זאת אומרת, בשאר ימות 7 ימים, כל 6 ימים האחרים, זה לא מדאורייתא, זה מדרבנן. דרך אגב, זה דבר מאוד חשוב. הרבה אנשים מחמירים לך הרבה ב4 המינים. כותבים לך יקר את 4 המינים, 450 שקל וכדומה. וזה, כמה יש לך מדאורייתא? יום אחד. כל שאר הימים זה מדרבנן. אלא אם כן, תראו בכותל, שם יש מצווה מהתורה. אם אדם שנוסע לכותל, יעשה 4 המינים שם, כי מדאורייתא, ב7 הימים חלים בבית המקדש. אז הכותל זה נקרא בבית המקדש, ושם יש, אבל כל שאר הימים שאנחנו נמצאים פה, זה מדרבנן. והסוכה, כל כולה היא 7 ימים מדאורייתא, בסוכות השיבוש 7 ימים. אז אדם יקפיד, הרבה אנשים מקפידים לך 4 המינים, ובסוכה מזלזלים, זה לא נכון. סוכה שלך 7 ימים מדאורייתא. ואדם, כל רגע והרגע שאתה נמצא בסוכה, הוא מרוויח שכל הגוף שלו נכנס לסוכה. זה מצווה מדאורייתא. עכשיו, אם אני רוצה להביא למישהו שלא קנה מעל גיל במצוות, דרך אגב גם כתוב בהלכה שאדם יקנה את 4 המינים, לא מלפעמים יש לך כל מיני ילדים שמוכרים ערבות. אל תקנה מילדים כאלו. אלא אם כן הבעל הבית שלהם הוא מעל גיל מצוות. אבל אם הילד עצמו מוכר והרווח שלו, יש לך ילדים בגיל 1-12 כבר שהוא בריאים, עושים כבר עסקים שהוא בריאים. אפשר שאלה? חיות הבית נכנסות לסוכה. זה לא טוב, נראה לי יותר ביזן, זה לא טוב. זה לא מתאמת הסוכה אבל? מתאמת, אבל זה טוב שייכנסו, זה לא טוב. נכנס, כאילו, עד שאני מוציא אותו, אין, כאילו, הסוכה לא נפסלה? לא, זה לא טוב. אבל לא בריבש שיש בית... לפעמים הם נכנסות, אתה יודע, זה לא... מגרשים, אני שואל אם הם נכנס כבר, אם לא עוזר. דרך אגב, גם כתוב להקפיד שסיר, לא להכניס סירים לסוכה. אבל מישהו שאתם רוצים להביא, סיר. כן. לא להכניס סיר, כן. ברגע שפוסקים שאומרים... הצורך של היום זה לא צורך של פעם. לא, הרבה זה לא סובר ככה, נכון? אי אפשר לצאת ככה לומר, מסכים איתו. הצורך של פעם היו מבטלים על עצים. לא, אבל הרבה זה אומר, כן, אבל הרבה זה אומר, תסכים איתי, הראית פעם אחת שבאולם, במקום מכובד, יבוא לי לך סיר, גם שהוא נקי, לתוך האולם, לתוך השולחן, אף אחד לא יעשה ככה. הרב, היום קראתי להלכה, על ההלכה נראה לי, קראתי את זה שאפשר להכניס סיר, להוציא ממנו אוכל, אבל אחר כך להוציא. ולא לאכול שם. לא, מכניסים סיר, לא מניחים, מוציאים ממנו אוכל, מפרקים כאילו, ואז מוציאים את הסיר. לא להניח אותו כאילו שיהיה בעל השולחן. רגע, איפה קראת את זה? מי כבר? אני היום ראיתי באחד ההלכות. ברגע שיחס... לפי הרב עובדיה. קראתי היום הלכות. לפי הרב עובדיה, נכון. יש סברה,
אני חושב שראיתי במשכן שלו כתוב שם בהלכות. רגע, לדעת. יש סברה בשם הרב משה לוי, הוא אומר שמי שרוצה לעשות ככה כמו שאמרת, יש מקום להקל. לדעת הרב עובדיה, שברגע שנכנסת סיר לסוכה, הסוכה היא פסולה. לא לאכול שם. חנמי, אז זה לא, אמרתי, משמע, הרב משה נראה שהוא רוצה לומר שאם הכנסתי ואני מוזג ומוציא, זה בסדר. וזה ככה נראה ראשון מרן. כי מרן ישבה לי את הצלחות לסיר. ואם אני עושה על האש ואני לוקח את המגשים הקטניות, החד פעמי? החד פעמי, הכסף האלה. לא, יפה מאוד. רגע, בואי לאט, אז קודם כל, סיר קודם כל אני צריך לדעת שברגע שאני מכניס אותו לסוכה, דעת הרב עובדיה, זה מחלוקת, דעת הרב עובדיה, שהסוכה היא פסולה. אז לא להכניס סירים, אלא מה? תמזוג בבית ותביא את הצלחות, או תביא באיזה המגשים וכדומה. או לסוכה, אז תביא במגשית, תביא באיזה קעריה. איזה קעריה. אלומיניום זה יפה מאוד. זה הדבר שהוא משתנה במה? זאת אומרת, יש אלומיניום, לדוגמה, נגיד בעוגה. כן, זה כן דבר שהוא טבעי ורגיל, שאנשים מביאים את האלומיניום הזה, את החד פעמי, את התבנית החד פעמי, וחותכים שם. זה לא דבר שהוא מאוס. העניין הוא דבר שהוא מאוס. אבל אם לדוגמה, בוא נגיד, האלומיניום הזה, יש שם כל מיני מעופש כזה, לפעמים, אתה יודע, יש שם עוף, לדוגמה, שאפיתי שם את תפוח אדמה, בתנור, ויש שם כזה מעופש כזה, זה לא נקי כזה. יש שם כל מיני שאריות של העוף שם בצד וכדומה. אם זה מעופש, וזה... מה זה מעופש? זה נראה כזה... הוא מעופש, אתה עושה את האוכל עכשיו ואתה מביא אותו לזה. הכל תלוי, אם ברמה רגילה, בצורה רגילה, זה באמת בצורה נקייה, וזה לא מאוס, אז כן אפשר להקל. עשיתי חמגשית תלוי במציאות. עם עוף, לא יודע... עכשיו בבית שלך, עכשיו תשבו כאן תדור, רוב האנשים, תסתכל על רוב העולם, איך המגשית, איך שהיא כרגע נמצאת, בצורה שהיא נמצאת, אנשים יביאו אותה לסוכה? השולחן, זה תלוי בזה, כן. אני כל שבת עושה. אבל אם זה ככה... הדג סלמון, איפה, מה? עושים בחמגשית כזאת, שמים נייר ומביאים. אתה ככה, לזה? בשולחן, כן. נראה לי זה קצת מאוס, לא? למה? הופכים את זה, מגישים לאנשים בצלחת. בדיוק. תשבו כאן תדור. העניין הוא כזה, אם באמת זה לא מאוס, וזה דבר שהוא נקי, והרבה אנשים עושים ככה, לא תגיד את זה באדם אחד עושה, כן? באדם אחד לא אכפת לי. אם במציאות כן אנשים עושים ככה, אז זה בסדר. אנשים כן עושים ככה, זה לא מאוס. זה ההסתכלות שלי, ההסתכלות שלי, אפילו עובדיה כותב, שאחרי שסיימתי לאכול את הצלחות, סיימתי לאכול מהצלחת, לא להשאיר את הצלחת עם האוכל, עם השאריות. סיימת לאכול, תוציא. כי צלחת שהיא מאוסה, זה דבר שהוא מאוס. זה נקרא גרב של ריבה עליך. סיימתי לאכול, אני מוציא. זאת אומרת, לא להקפיד שבסוכה לא יהיו דברים שהם מאוסים. טוב שאדם ייחד כיסא מיוחד לכבוד האושפיזין, בסוכה. ויש כאלה שנוהגים להדליק נר בסוכה לכבוד האושפיזין, אבל זה מאוד מסוכן. היה פעם, אני זוכר לפני כמה שנים, באופקים, מקרה שמרחם. אז להקפיד תמיד שנר יהיה רחוק מאוד, במקום מאוד טוב. מקום מאוד, וגם שאדם משופם אני אסתכל ויש שם, שחד ושלום, לא יקרה שום דבר שמרחם. ברגע שאמרו שירד קמים בסוכות. ברגע שיורד גשם, הכלל הוא כזה. אם, מה שכתוב בגמרא, אפילו שהתבשיל, שכמות של גשם, שהתבשיל נפסד מהגשם, התבשיל פוסל אותו, כבר אפשר לאכול אותו, זה פסול. הרבה פעמים אין לי כרגע תבשיל, איך אני יודע? אז כתוב בהלכה כלו כזה, אם אני כרגע הייתי נמצא בחוץ, וזה כמות של גשם שאני בורח מהגשם ואני רוצה להגיע לבית, אז זה כבר כמות של גשם שכבר פותרת אותי מהסוכה. אבל אם זה כמות של גשם שלא אכפת לי להיות בחוץ, זה לא כזה מזיז לי, זה מוקטנה, זה לא רציני, אז זה עדיין לא מתיר לך להיות מחוץ לסוכה. אבל אם זה כמות של גשם שאני כבר רוצה לברוח ואני רוצה להגיע לבית, אני פטור מהסוכה. אם אדם, ברגע שירד גשם, והוא בתוך שינה, הגיע לבית, כתוב בהלכה שלא צריך להעיר אותו. ברגע שהוא כבר ישן בהיתר, וישן, כבר לא צריך להעיר. אלא אם כן, כתוב בלילה הראשון, כן, כדאי וראוי להקפיד שגם אם ירד גשם, לחזור ולאכול את הכזית הראשון בסוכה בלי הגשם. שיפסק הגשם. גם אם הוא אכל, להגיד בחוץ. סעודה, ירד גשם. כן, כבר עשיתי, כן. אם לא עשיתי, אמרו שכן ירד גשם, לא יודע, אמרו שירד גשם בסוכות, זה משהו, לא יודע, זה ריבה שלי, כן, אמרו ששמעתי שאמרו שירד גשם בסוכות, צריך להקפיד.
כן, ברור, פשוט. הרבה פעמים יורד, תמיד בסוכות יש גשם. תמיד, אבל כתוב שלפעמים יורד. התפילה היא תהיה בבית הכנסת. כתוב בהלכה שתפילה, כמובן שאדם דתו לא מיושבת כמו שצריך מחוץ לבית הכנסת, התפילה להיות בבית הכנסת, ואותו הדבר גם אדם שהוא לומד וקשה לו ללמוד בסוכה, דתו לא מיושבת עליו ויכול ללמוד מחוץ לסוכה. אבל קשר כל הדברים, אדם מעשה כמה שיותר בסוכה, וכל רגע ברגע אדם מכוון בסוכה מצווה מדאורייתא, זכר לכבוד וזכר יציאת מצרים. שאלה, אנחנו אומרים בתורה, התורה מצווה אותנו, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. זאת אומרת, זה החג הראשון, דרך אגב, שם הרמב"ם כותב, שאם אדם לא שמח בסוכות, וזה דבר מאוד חשוב. קודם כל, אסור שאדם יגיע לידי כעס בסוכות, כתוב בהלכה במפורש. כן, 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 אחרי סוכות, כן, כן, אבל כתוב בסוכות במפורש, כן, כן, לא, אבל כתוב בהלכה במפורש שבסוכות, סוכות זה החג היחיד שהתורה הדגישה, ושמחת בחגיך והיית אך שמח. מה זה אך שמח? יותר שמח מהרגיל. והרמב"ם כותב, בהלכות לולב, סוכה ולולב, שם הרמב"ם כותב שאם אדם עושה את המצוות ולא שמח בהם, הוא מפחיד. אומר הרמב"ם, השם יפרע ממנו. שהוא עושה את המצווה לא בשמחה. ככה אומר הרמב"ם, זה פחד פחדים להגיד את זה. כמה זה אח? זה שמח מדי. דרך אגב... כמה זה? כ"א, 21. קוניאק, 7. דרך אגב, הגר"א אומר שהמצווה הכי קשה שהייתה לו, זה להיות בשמחה בשבעת ימי החג. חג רם מווילנה. אומר שבשבילו המצווה הכי קשה שהייתה, כך הוא אומר על עצמו, אבל הגר"א אומר על עצמו. אנחנו קטנים יפה, אבל כך הוא אומר, המצווה שהייתה הכי קשה לו, שאדם יהיה כל שבעת ימי החג, רק בשמחה. אסור לו שאין שום דבר לא יכול להריץ אותך. ככה אומר הגר"א, זה המצווה שהייתה הכי קשה לו. עכשיו יש שאלה, ושמחתם, התורה אומרת, ושמחתם לפני השם ככה שבעת ימים. אומרת הגמרא, כל מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו, שהיו חסידים ואנשי מעשים מרקדים, אבוקות שנורו בידיהם, היו כמו לתותנים, שמחה שלא נגמרת. אומרת הגמרא, שלא היו ישנים מרוב שמחה, מרוב שככה היו כולם שם בבית השואבה. עכשיו נשאלת השאלה, איך התורה מצד אחד מצווה אותי, ושמחתם לשמח, מצד שני יש לי פה צער. אתה אומר לי, אל תישן מחוץ לסוכה, אל תאכל מחוץ לסוכה. תשאל את רוב האנשים, איפה יותר, קשה לי לישון בסוכה, אין לי את המזרן שאני רגיל איתו, אין לי את, אתה אומר לי, אל תאכל מחוץ לסוכה, זה דבר שהוא קשה. הנוחות של הבן אדם, זה לא נוח לבן אדם, שאדם יאכל כל היום בלי בית. אדם שאין לו את הבית שלו, את הרגילות שלו, זה דבר שהוא קשה. אז דווקא בדבר שהוא מאוד קשה לבן אדם, שאין לו את הרגילות ואת הנוחות שלו, שאדם אוכל מחוץ לסוכה, אתה אומר לו, להיות כזה שמח, זה מאוד קשה, בדיוק להפך, כרגע אין לי שמחה. למה השמחה מתבטאת דווקא כשיש לי סוכה, את המצווה של הסוכה, אז דווקא שמחה. אז אומרים, קנאה, מתי אדם מגיע לידי קנאה? קנאה זה דבר מאוד חזק. פעם הבת שלי, יש לה הרבה בובות. פעם הייתה לה אחיינית, איזה בובה אחת חדשה, משהו מיורד. אמרתי לו, כל הבובות, או שעבדת, אני רוצה דווקא את הבובה שהיא קנתה. עכשיו, היא ילדה קטנה, היא בת 10, אבל אדם הוא גדל, גם אדם בגיל 40, גיל 50, אדם קונה עכשיו וקנה איזה וילה, השקיע בה 10 נברשות, ידיות, הגעתי לבית, שבוע שעבר לחנוכת בית, הייתי בטוח שאין שם עוד חדרים. אמרו, לא, אתה לא יודע, כל הזה אתה יכול לפתוח את החדר, אתה לא רואה שיש שם חדר, אתה פותח, יש שם, אין סוף לשדרוגים. אז עכשיו הוא חושב שהוא גמר, הוא רואה פתאום איזה מישהו אחר שעשה משהו יותר ממנו, הוא מקנא בו. אין סוף זה ככה טבע שבן אדם שתקרא לו, קנאה, זה טבע מאוד מאוד חזק בבן אדם. ברור, אז אומרת התורה, דווקא בזמן הזה של סוכות, שפה האדם כביכול אין לו מה להתגאות, אין לו מה לקנות בשני. מה אתה יכול לקנות? בזה שלשני יש, אני יודע מה, עוד איזה קישוט שיורד יותר רציני, עוד איזה אתרוג, עוד איזה... מה אתה יכול לקנות? ברגע שלכולם יש סוכה של דירת הרי, אז פה כבר אין הבדל בין אחד לאחד. אבל יש לנו קנאה כאשר יש לך דבר שהוא קבע. ופה מגיעה הקנאה. דווקא בזמן שאין קנאה בין אחד לאחד, שכולם שווים, גם העשיר הכי גדול, איזה סוכה יכול לבנות לך? מה אתה יכול לעשות בסוכה? אתה יכול לעשות איזה שכח מיוחד, זה נעשה שכח מיוחד, חלק וברוך. כולם כביכול שווים. דווקא בזמן הזה שכולם שווים לטובה, אז אין קנאה. אותו דבר גם, אנחנו יוצאים מכיפור. כל עם ישראל, מכל חטא פדויים. שכל עם ישראל כולם שווים, אז שאין קנאה, אז אדם מגיע לשמחה. כי מתי אדם לא יכול אף פעם להיות שמח, אם הוא מקנא, גם שיהיה לו את הדברים הכי טובים. ברגע שהוא רואה שיש למישהו אחר משהו מעל ממנו, הוא לא יכול לישון טוב, הוא אומר, תשמע, אני חייב להספיק עוד,
הוא צריך עוד לגמור. ברוך אדוני לעולם אמן ואמן.